אנשים, מה נשמע, מה קורה, אני אליה, ואיזה כיף שחזרתם עוד פעם לערוץ שלי. אז אני אוהבת לוטוס מטה, לוטוס חולת לוטוס, זה הכינוח הכי טעים, הכי מושלם שיש, והיום אני עושה איתכם קרמבו לוטוס. עכשיו תקשיבו, אני עושה את המתכון הזה שנים, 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 תמיד כולם אומרים, וואו, איך עשית, איך זה, וזה קל, זה כל כך קל, זה טעים, זה מתכון מושלם, ואתם פשוט תעופו אותי ללכת על המתכון הזה. יש כמה דברים קטנים שכדאי לכם ככה לעקוב ולשים לב שעשיתם את כמו שצריך, אבל לחג זה אחלה של מתכון. אז בואו יחד לכם את הקרמבו לוטוס הכי מושלם שיש. בואו נראה. אז למתכון שלנו נצטרך כוס אחת 250 מיל של שמנת מתוקה או ריץ' פרווה, 4 כפות של פודינג וניל, חבילה אחת של עוגיות לוטוס, אנחנו רואים את נחתוך אותם לחצי, כוס אחת של חלב, אם אתם עושים פרווה או ריץ', אז חלב שקדים, גם אפשר אפילו גם מים, וממרח לוטוס. מה שאני מתחילה, אני לוקחת כל עוגיה ואני חותכת אותה לחצי. עכשיו, תקשיבו, כשעושים קרמבו על עוגיה גדולה, וזה מה שעשיתי ראשון, זה יוצא מאוד מאוד גדול וכבד, וקשה גם לאכול את זה לפעמים מרוב שזה גדול. תחתכו לחצי, יצא לכם קרמבויים שהם קטנים כאלה, שהם חמודים, וגם תאכלו מהם 10, זה יותר קל, כי הביס הוא קטן כזה וחמוד. בקערת המיקסר אני שמה את החלב, את השמנת המתוקה או ריץ' אם אתם עושים פרווה, ואת הפודינג וניל, מחברת את קערת המיקסר למיקסר ומקציפה הכל יחד לקצפת יציבה. אני אגיד לכם את האמת, אני מכינה את זה כמעט תמיד פרווה, זה יוצא מושלם שזה פרווה, אני שמה השף הלבן, ריץ' פחות אוהבים אצלי, והוא גם, או אפשר לזלף אותו יותר יציב, יותר קל לעבוד עם קצפת שהיא פרווה. אז אם זה פעם ראשונה, אם בא לכם ככה להתנסות, תלכו על פרווה, זה יוצא מושלם. אני מעבירה לסקית זילוף עם צנטר חלק וקלאסי, זה באמת לא משנה איזה גודל, מה שיהיה לכם הכי נוח, ועל כל חצי של הוגיה אני מתחילה לזלף. אני יוצא כאילו את הזילוף שלי כפול 3, מתחילה כזה בסיס, ואז לאט לאט כזה עושה את זה יותר דק עד שיש לי שפיץ. אם אני לא עושה 3 פעמים, כמו שאמרת לכם בסיס, ואז ככה מושכת למעלה בשתי לחיצות, יצא לי צורה מוזרה כזאת. כשיוצאת לי צורה מוזרה, פה עשיתי לכם כדי שתבינו בעצם את הטעות, אני פשוט בעזרת סכין מוציאה, מחזירה את הקצפת חזרה לתוך השק זילוף, ומזלפת עוד פעם חדש צורה טובה. זהו, הקרמבויים שלי מוכנים, אני מכניסה אותם למקפיא, ממש ככה, על משטח, במשהו כמו חצי שעה, ואני רוצה לראות לכם עוד צורה. אני לפעמים גם חותכת את העוגיות שלי בצורה שהיא משולש, חצי משולש, ואז לילדים שלי יותר קל להחזיק ולא להתלכלך מהם, לצורה שהיא קצת פחות יפה. הראיתי לכם, אם בא לכם אתם יכולים לעשות גם אם יש לכם ילדים קטנים ולא בא לכם שלכלכו. אז אני פותחת נייר אפייה ועליו אני מסדרת את הקרמבויים שלי ככה לי יותר נוח. אני שם את הממרח לוטוס שלי חצי דקה במיקרוגל, הוא נמס ואז ממש קל לי לעבוד איתו בקלות. הקרמבויים שלי כאן צריכים להיות קפואים ממש אבן. לפעמים אני מכינה את זה לילה ככה של 50-60 בבוקר אני עושה אותם. אז שימו לב, אם לא אספיק לכם חצי שעה, תקפיא יותר, תובלת, מנערת כדי שנקבל את הצורה היפה, ותראו איזה חמוד זה נראה. אמרתי לכם, מיני קטנטנים כאלה חמודים, שזה קטן אפשר לאכול 10, שזה גדול זה כבד, אני לא יודעת להסביר לכם את זה למה. ככה אני עושה עם כולם. לוקחת את הקרמבו, תובלת אותו, אני ממש הופכת אותו, הוא כפו, הוא יישאר לי צמוד לתוך ההוגיה, לא ייפול. אם הוא לא כפו לכם טוב ואתם מרגישים שהוא זז, אז פשוט תשימו אותו עוד פעם במקפיא, עד שאתם רואים שהוא ממש עובד טוב. לפעמים זה גם סוג של מקפיא או מקום במקפיא, וככה יהיה לכם הכי נוח בעצם לעבוד. לאט לאט גם תכירו את המטבח שלכם ואיך שלכם נוח. לפעמים אני גם עושה חצי, וחצי, כי או שהקערה לא מספיק עמוקה, או שלפעמים זה מסתבך, אז באמת, אל תסתבכו יותר מדי, זה צריך להיות לכם קל ופשוט, כל הדרכים שתעשו הן נכונות. זהו, סיימתי את המיני קרמבו הקטנטנים והחמודים האלה. מה שאני בעצם עושה עכשיו, אני לוקחת עוגיות, איזה עוגיה שיש לכם, זה לא משנה מה, ופשוט אני מפוררת אותה דק דק דק, לי נשאר חצי עוגיה שהשוליים שלה נשברו והם פחות יפים, פשוט אותה מפוררת ככה יפה מעל הלוטוסים שלי, וזהו, זה מוכן, ויש לנו מין קרמבויים טעימים,
הכי גפן בעולם, אני מקפיאה אותם, והסיבה היא שאם זה במקרר, כל אחד מהילדים שלי בלוקח, נגמר, אין לי מה להגיש. אז אני פשוט מקפיאה אותם, וגם אני עושה את זה קצת יותר כזה כפו, ואתם יכולים גם לשים במקרר, גם לשים במקפיא, וגם לפעמים בסקימית נהיה קצת רך שהוא במקרר, אז אנחנו פחות אוהבים, אנחנו אוהבים את זה קשה. אבל זה כנוח מושלם, אימאלה של קרמבו. צפיתם שוב בסרטון שלי, אני אליה, ואני פה תמיד מלא לכם מתכונים ותכנים ודברים הכי שווים והכי טעימים שיש. אני מזמינה אתכם להצטרף גם לאינסטגרם שלי, יש לכם פה קישור כאן, וגם לטיק טוק החדש והמגניב שלי, כי הוא באמת מגניב, וגם לשם עולים מתכונים קצרים, מגניבים, סופר קלים וממש ממש שמח שם. אז אתם מוזמנים גם לשם, גם לזה יש לי פה קישור למטה לתת לכם, וזהו, נפגש בסרטון הבא. ביי ביי.